אנתי הרבנית תמר, תמר פרץ, אשתו של הרב יוסף פרץ, ביתו של הרב החם השלם והכולל, רבי משה חרוש, שהיה מגדולי הרבנים של מרקש בדור האחרון. הוא היה, עדיין הרבה מהזקנים זוכרים אותו, הרבה תלמידים שלו. הוא היה אדם מאוד חשוב שם, היה רב בקהילה, והיה גם, היה אחראי על הכתובות ועל השטרות, היה לו הרבה אחריות בקהילה. אז עשינו ספר שלקטנו הרבה כתבי יד של חכמי מרוקו, שחכמי מרקש, הרבה מאוד, והדפסנו אותם כולם ביחד. כאן הדפסנו דבר ראשון, חידושים של רבי אברהם אזולאי, המקובל האלוקי, רבי אברהם אזולאי, שממנו הדפיסו את החידושים שלו על הזוהר, את הפירושים על הזוהר הדפיסו בספר מקדש מלך. אז יש פירושים שלו שלא בקבלה, שהם על תהילים, על משלי, על פסוקים, על גמרות. כל זה ליקטנו פעם ראשונה, הדפסנו זה כאן. אחר כך זכינו להדפיס, מצאנו עוד הרבה, והדפסנו אותם בפני עצמם, וקראנו לזה כתבי רבי אברהם אזולאי, בתוך הספר תורת מרקש. אז בעצם יש שתי רבי אברהם אזולאי, שלא נתבלבל. יש סבו של אחידה, בעל החסד לאברהם, והעוד חיבורים שקברו בחברון, ויש רבי אברהם אזולאי מהעיר. מרקש, שהוא, אחידה כותב, בכתב יד שלו מצאו, שהוא כותב שהוא היו קרובים, שהם היו קרובים מצד האמא. זה מעניין, הם היו קרובים מצד האמא. אבל בכל זאת הוא היה מאוד מפורסם ברם אזולאי, מפורסם בכל העולם, הכתבים שלו, החידושים שלו מפורסמים, כולם משתמשים בהם. גם התפסנו כאן מאוד הרבה רבנים של מרקש, ביניהם את פס אספד על רבי מרדכי הצרפתי, מכתב ידו של רבי משה חליווה, בעל הפני חמה. יש גם חידושים מרבי אברהם בינטו, מרבי משה הסבג, שהיה גם, הם היו רבנים ראשיים במרקש שניהם. חידושים מרבי אברהם קדוש. רבי אברהם קדוש, לא מצאתי בשום מקום את האזכור שלו, חוץ מהכתב יד של רבי דוד הכהן. הוא העתיק ממנו דרשות, במקום אחד הוא כותב שהספר שלו נשרף, והוא הציל ממנו מה שהצליח להציל. וזה רבי אברהם קדוש. ורבי דוד שלוש, חידושים של רבי דוד שלוש על התורה, הישיבה. ראש הישיבה המפורסם, שהיה לו מאות תלמידים, וממש הרבה הרבה רבנים כותבים, אנחנו תלמידים של רבי דוד שלוש, בשבילה עם כבוד גדול להגיד שהם תלמידים שלו. בעצם הנכד שלו זה רבה של נתניה, כלומר בנו של רבי דוד שלוש, רבי יוסף יצחק שלוש, ושעלה כנער לארץ ישראל, ובנו זה רבי דוד שלוש, זכר צדיק לברכה, ורבי אברהם בנו רבה של כפר סבא. אז רבי דוד שלוש, מי הם מתלמידיו? יש לו הרבה, למשל רבי משה אברימת, מחבר ספר ויאמר משה, היה מתלמידיו, הוא כותב בספר. את הרודנט, הוא מספר שם בספר שלו איך למדו בישיבה ואיך היו הלימודים. גם רבי מרדכי הסברוני מחבר ספר ישועות יעקב על התהילים, פרשת מרדכי על התורה, אמור דרור כתב יד דרשות. הוא גם כן כותב, הוא תלמיד של רבי דוד שלוש והספיד אותו. דוד שלוש נפטר בשנת תפרש נון ג'. יש סיפור ארוך איך הוא נפטר, לא הזמן עכשיו לספר את זה. זה הספר השלישי. אחר כך התפסנו גם את הספר שמזכיר.